שמעון יא תותח, שמעון. שמעון יא תותח, שמעון. חבר'ה, את הקעקועים שאתם תראו היום, זה קעקועים שמאוד מאוד מדברים אליי. מאוד מדברים אליי. אז אתם צריכים להבין שאני לא סתם עושה את הקעקוע הזה, אני לא סתם עושה, זה זוג קעקועים. לא, חכה, בוא נשאיר להם. אתה לא קורא להם את זה? מי שראה, ראה. מי שראה, מי שלא ראה, שיחכה. מי שלא ראה, שיחכה. את הקעקועים האלה שאני עושה בעצם, עכשיו, אחרי הקווסאקי והנינג'ה, שעשיתי בשנה האחרונה, ואת צהב ארנב שאתם בטח כבר זוכרים. כל קעקוע כזה בשבילי, זה עולם ומלואו. כל מה שקשור לדו גלגלי, לאופנועים, למסלול. אני לא סתם עושה קעקוע. קעקוע צריך לדבר אליי. לדבר אליי ברמות קשות, בשביל שאני אקעקע את זה על הגוף שלי. כי קעקוע זה לנצח. נכון, שמעון? בטח. זה. קעקוע זה לכל החיים. ואני בטח שלא יוריד את זה מתישהו, כי את הקעקוע, שני קעקועים שאני עושה היום, אין כמו נינג'ה. לא. נינג'ה יש לי כבר בצבא, אני לא צריך עוד אחד, אבל כן. בקיצור, את שני הקעקועים שאני אעשה עכשיו, זה... אני לא יכול אפילו להגדיר במילים. כי זה תקופה, אחת המטורפות שעברתי, ואני זורם עם זה. אני זורם עם זה במלא אהבה ובמלא כבוד. זה זיכרון מתוק. ואתם תראו בדיוק איזה קעקוע אני מכין לעצמי. ועושה את זה על הצד הזה של היד. כאן. זהו. עוד מעט מתחילים. עניין של כמה דקות. זה קעקוע, שני קעקועים. אני מחובר אליהם, ואני אהיה איתם עד המוות, לנצח נצחים. הוא מכין כרגע את הסקיצה, אני בכוונה לא רוצה להראות, את הסקיצה, זה החדר. תגיד, סבלנות משתלמת. ואת הקעקועים יהיו לי פה, כמו ששמתי צו ארנב. אני יכול להגיד שרק תקופה יפה אני עובר היום, ואני לא יכול להישאר אדיש לכיף שבדו גלגלי ובחבר'ה. אני הולך על זה בענק. בענק. עכשיו, כשאתם תראו את הקעקוע על היד, אתם בטח תגידו, מה, איך, למה? כל קעקוע, כל אות שתהיה מודפסת לי על היד, זה בשבילי זיכרון מתוק לשנים הבאות. ושלא תחשבו לרגע אפילו, שמישהו עמד מאחורי זה. כל מה שאני עושה זה על דעת עצמי. אין כאן שום טובות הנאה, אין פה שום כלום. זה הכל אני והקו מחשבה המטורף שיש לי. רק אני קרימינל יכול לעשות את זה. אבל אני קרימינל במובן החיובי. טוב, שמעון מכין את הציוד. בואו נהפוך את המצלמה. שמעון, אתה מצולם עכשיו. שמעון זה שקעקע לי את הנינג'ה, את הקווסאקי ואת הצו ארנב על היד.
ותראו, אתם תראו איזה קעקוע אני עושה. אני עושה שתיים, לא אחד. אני עושה אותו פה, כאן. בין האגודל לאצבע הזאת. ועוד מה אתם תראו. אתם תגידו לי שאני חוליגן, אבל זה אני. אני הולך עם הכיף עד הסוף. רק אני יכול לעשות את זה. פסיכופת אמיתי. יאללה, בואו, יתחיל לשבת ויתחיל לחרות לי על היד. יאללה. איפה אני יושב? פה. אני יושב פה. רגע, אבל איך אתה החלטת, לעשות את זה? אתה יודע איך? מה? תדאג. חשוב לי שאת ה... אני לא עושה עד שאני לא. חשוב לי שאת המספר... אני רוצה לראות. טוב, חבר'ה, הוא מראה לכם את הסקיצה עכשיו. אולי לא נעשה את הסקיצה עכשיו. תראה לי. בוא נפתח שנייה את היד, אבל. אני... הנה. ככה? אתה יכול גם ככה? לא, ככה לא טוב. חבר'ה, בכוונה אני לא מראה לכם את הסקיצה עכשיו. זה אמורה להיות בעצם הפתעה. אני לא רוצה להראות לכם את הסקיצה, בכוונה. טוב, עוברים לשלב הגילוחים. גלח לי את היד. עכשיו יהיו לי מלא שערות. אני לא רוצה לראות את הסקיצה, רגע, רגע. חבר'ה, עוד מעט הוא יתחיל לחרות לי על היד, ואז... מה, אל תגלוש לי כאן, אבל אחי. וואי, תראה איפה גילחת לי עכשיו. מה, אתה כוסית? אחי, מה אתה מגלה? זהו, זה שאתה מגלח לי את היד, זה נחשב כוסית. אני גבר, מה אתה מגלח לי את היד? יואו, תראו מה הוא עשה לי, ידיים של בחורה בת 20. אימא לב. איך אנשים מגלחים את עצמם? אני מעדיף לגלח אובר, שלא יתפס לי איזה שערה באמצע. לא, אבל אתה חייב לשים את זה, רגע, חברים, רגע, על כל כף היד ופחות על הקטע של השרוול. שאם אני אלבש ארוך, אני רוצה שיראו את זה עדיין. זאת אומרת, שזה לא יגיע לי כאן. זה יגיע מצידי, כל זה. אתה מבין, זה חייב, או שתעשה את זה טיפה יותר קטן, או ש... אני לא יודע. אולי נקטין את זה טיפה. מה? נקטין את זה טיפה? בוא, כי זה תופס לך... אז בוא ננסה, בוא תעשה לי את זה, בוא. לא, אין לי בא לנסות, אבל ברגע שאני מתחיל לחרות, אז אני כבר לא יכול לעשות. לא, ברור, אז שנייה, בוא ננסה דקה. ננסה עוד פעם, נו. רגע, רגע, חברים, רגע, מנסים לעשות פה את הסקיצה. לא, אבל זה בולט. יאללה, אתה יודע מה, בעל עשרה. בולט למי? אני רואה... לשרבול? כן. מה אכפת לך מהשרבול? איזה שרבול? של המעיל? של המעיל. אם זה בחורף או משהו. בסדר, שים, נו. אם זה בחורף מה? שזה כאילו מכסה את זה? לא הבנתי אותך. לא, נמרים לא מדברים אליי, אחי. נמרים, ציפורים, שדים, כל מיני... הנה, אלון תעשה נמר כמוני. נמרים לא עושה כלום, נמרים יש בספארי. מה שאני מקעקע עכשיו, יש רק... יאללה, נו, סגור, תעשה. אבל איפה המספר שאמרתי לך? המספר שעשית לי קצת יותר למעלה. קצת יותר למעלה. בסדר, זה אחרי זה אנחנו נוסיף. כן? יאללה, חבר'ה, אנחנו מתחילים עם מסקיצה. אנחנו מתחילים עם מסקיצה, הוא מדביק לי עכשיו את הסקיצה. אני בכוונה לא רוצה להראות לכם את זה. בואו ניתן לכם רמז, אתם כבר תדעו לבד מה אני כן עושה. מה אני בדרך כלל מפרסם בפייסבוק? בואו נגיד ככה. מה אני כן מפרסם בפייסבוק? בדרך כלל, בשנתיים האחרונות. הרבה אני מפרסם, המון. כל מי שעוקב אחרי הפרסום שלי בפייסבוק, יודע ויודע על מה אני מדבר. מה?
מה על הזה? אל תגיד. זה יערוס להם את ההפטרה. חבר'ה, יש פה שישה צופים, ואף אחד לא יודע לענות לי מה אני כן מפרסם בדרך כלל בפייסבוק. מרוצים, אופה אופה, סאמר, יפה. מה בקשר למרוצים? הנה, הוא מתחיל, הוא הדביק לי את הסקיצה עכשיו. נכון, זה קשור למרוצים, כמובן, קשור לאופנועים. אבל זו סקיצה שאף אחד בעולם לא דמיין שאני אעשה. ועוד פעם, אני עושה את זה, אני עושה את הסקיצה הזאת על הגוף, כי באמת, אופנועים, כן, סאמר, נכון, אופנועים אחי, אבל... לא, תן לי זה להידבק. יואו, אתם לא יודעים, חבר'ה, הוא הוריד לי את הסקיצה. אימא לך, זה נראה. איזה שפיץ עולם. חבר'ה, אני מת להראות לכם את זה. אני מת להראות לכם את הסקיצה הזאת. אבל זה אחד הדברים היפים, שמעון. שמעון, זה אחד הדברים היפים. חברים, אתם לא מבינים? אתה כאילו מראה להם בסוף? כן, אני אראה להם תוך כדי. שואו, זה מדהים אחי, תקשיב, זה מטורף. לירן, אם אתה פה, אם אתה פה, תסתכל, אני אראה לך עוד מעט תסקיצה, לירן. נתי גם נכנס עכשיו. נתי, אתם הולכים להתבלבל. אימאלה, זה קעקוע מפחיד. יואו! שמעון, אני אוהב אותך, שמעון. אני אוהב אותך. תקה, עוד לא עשיתי אותך. עזב, אחי, רק הסקיצה הזאת גמרה עליי. אתם לא מבינים מה יש לי פה, אתם לא מבינים. חבר'ה, אתם יודעים מה? סבבה. בואו נראה לכם. יאללה, מספיק ניחושים. בואו נראה לכם מה אני כן עושה עכשיו. על היד, אני אראה לכם עכשיו מה אני עושה. על היד. קעקוע לכל החיים. מוכנים לזה? קבלו את זה, חברים, קבלו את זה. אתם הולכים להתבלבל. זה הסקיצה, זה הקעקוע, טרקאדמי, שאני כל כך אוהב, כל כך מחובר. חשוב לי להגיד לכם דבר אחד. אף אחד לא נותן לי כלום. אני אפילו משלם על הקעקוע הזה בעצמי. לירן, בכוונה, ניסה להניע אותי מזה. אומר לי, אלון, אנחנו אוהבים אותך, אתה מאוד יקר לנו, אל תעשה את זה. לא צריך. תקשיבו טוב, אני בחודש האחרון, מאז תחילת הקטע של המרוץ, שאלי קרמל 777, ולמה אני מדגיש 777, אני ארחיב על ה-777 בהמשך. אמרתי שתי קעקועים, לא אמרתי קעקוע אחד. זה קעקוע אחד. 777 יהיה הקעקוע השני בהמשך. אני כל כך אוהב אותו, את אלי, ואני כל כך אוהב את רקדמי, שזה סוג של זיכרון מתוק, זיכרון יפה, זיכרון מדהים. שאני חייב את זה עליי, ואלי ולירן ניסו להניע אותי מזה, ניסו להוריד אותי מזה. אמרו לי, אלון, אל תעשה את זה. אבל אני, כמו שאני, משוגע בראש, מתחילים, חברים. משוגע בראש, זה הולך לחם, נכון? קצת, כי זה לא מקום סימפטי לעשות בו... כן, זה קצת מעצבן, זה כאב מעצבן, אבל בסדר. רואים את המטרה. אני אהיה פרסומת מהלכת של האלופים האלה, של טרקאדמי, שאני כל כך אוהב וכל כך מחובר אליהם. והקעקוע השני יהיה 777. 777, בשבילי זה עולם. 777 בשבילי זה, זה,
זה מה שאני לא יכול להגדיר. אני כל כך מחובר לאלי, שאני הייתי חייב להכניס אותו אליי. נשמע מצחיק אפילו. את ה-777 שהוא מייצג, וואו, תקשיב, זה ממש כואב, חבל הזמן. שורף, שורף זוועות. כאילו אתה מקבל עליי סיגריות. מה, אתה לא מכיר את הכאב? אני מכיר את הכאב, אבל לא ככה. בונה, הוא ענק, אחי, זה ענק. אמרתי משהו יותר סימפטי. אבל זה טוב, זה בסדר. כמה שאתה גדול, יותר יפה. ברגע שיש לך, זה כבר לא משנה איזה גודל. שיש לך כבר הרבה, זה כבר לא משנה. מה ההבדל? קטן, גדול, תעשה. אני עושה את זה מכל הלב. לירן, אם אתה צופה, רואה לי, אני כל כך מחובר אליכם, אני כל כך אוהב אתכם. אתם תגידו שאני משוגע, ואמרתם שאני משוגע, וניסיתם למנוע ממני לעשות את זה, אבל אף אחד לא יכול למנוע את מה שאני באמת, באמת, באמת מרגיש בשנתיים האחרונות עם האקדמיה ועם אלי היקר, שהוא זה שדחף אותי למרוץ, הוא זה שמלמד, הוא זה שמראה, הוא זה שנותן. אני מצטער על הצרידות, הצרידות הזאת היא כבר חודש אצלי לצערי, אני גם אטפל בה. אולי צריך לחרות קצת על מיתרי הכל. מה אתה אומר, שמעון, לחרות קצת על מיתרי הכל? מה, עם המכונה? טרקאדמי, איזה יופי של קעקוע, למות, אימאלה. מדהים. אחי, זה בעצם שאתה עובר על זה וזה, אנחנו מסיימים, נכון? לא צריך לעשות עוד משהו. זה רק טעם. זה לא רק. זה יותר קשה מכל הקעקועים. אחר, זה כואב, יא אללה איתך. אני מרגיש כאילו אתה עוד מעט מגיע לי. אחר להיות מדויק, אתה מבין? כן, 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 כן. בקיצור, חברים טובים, 777 יבוא עוד מעט גם כן. ומה שאלי מייצג, אלי מייצג. הקעקוע הזה זה המינימום שאני יכול לעשות. באמת. זה הולך להיות קשוח כשאתה ממלא את הקוביות האלה. בוא נה, איזה כאב מעצבן זה, יו. טוב שיש לי סאב כאב גבוה. חבר'ה, שמישהו ישלח הודעה ללירן ושיגיד לו שיסתכל, וגם לאלי, אני מאוד אשמח. נתי, תעיר את שניהם. תגיד להם שייכנסו. אני ממשיך, אחי, אני ממשיך, אבל תגיד להם לאלי וללירן, שייכנסו, ויראו כמה שאני טוטלי באמת, באמת טוטלי, וכל כך אוהב, וכל כך מעריך. יש לי משפחה משלי, ויש לי את המשפחה במסלול. חד וחלק. שבע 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 יבוא עוד מעט, שאנחנו נסיים עם הקעקוע הזה. קעקוע ענק, תקשיבו, זה משהו מטורף. ענק, הוא גדול, הוא ענק. מטורף. תודה נתי, תודה נשמה. מי שרוצה להבין איפה אני נמצא כרגע בסטודיו של שמעון, סוקולוב 91, הרצליה. אני ארשום, כשאני אבוא הביתה ואחרי שאני אמרח את המשחה והכל, אז אני אז אני אציין גם מספר טלפון שלו. תגידו שאני שלחתי אתכם. שמעון הוא גם ספר שהרבה מהרצליה באים אליו, מכירים אותו. ובין היתר יש לו את הסטודיו הנחמד הזה.
שהוא גם דרך אגב, כמו שהאמנתם, צייר לי את הצו ארנב, וצייר לי את הקווסאקי והנינג'ה בצוואר. אחי, נתי, אני מחכה לסיים עם זה, לבוא הביתה. אתה יודע, לבוא הביתה, להוריד את התחבושת, למרוח את המשחה. וואי, זה כואב, יא אללה, איך השם. זה, אני בוחר את המקומות הכי כואבים. לא, אתה בוחר את המקומות הכי כואבים. הכי כואבים. מה אתה רוצה? טוב, לא נורא, לא נורא, זה... בעיה. זה בסדר, זה בסדר. טרקאדמי, חבר'ה, טרקאדמי! עכשיו בשביל לפרסם אותם, אני פשוט אצלם את היד שלי. לא צריך לרשום כל פעם טרקאדמי העתק הדבק, אני פשוט אצלם את היד. אלון. אלוני. בוא תראה איזה קעקוע, אני עושה של האקדמיה. אתה לא מבין. לירן היה בהלם, לירן דיבר איתי איזה חצי שעה בטלפון, מנסה לשכנע אותי לא לעשות את זה. אף אחד לא מחליט עליי. אתה לא תחליט עליי. אני טוטלי, כשאני אוהב משהו, אני איתו עד הסוף. האקדמיה איתי עד המוות. ונצח נצחים. נצח נצחים. וזה היה בגלל שאני אומר לכם, האהבה שלי היא טוטלית לגמרי. יום שבת, מחר בבוקר, אתם תראו את זה, הרבה יותר ברור והרבה יותר יפה. אלון, יא אלבי, חייתי אתה. אכל מלא אתה, אלון. אפרת, שלום גם לך. שבת שלום. נתי בשוק, הוא בטח אמר לך, תסתכלי מה אלון המשוגע הזה עשה. שתבינו כמה שהאקדמיה וכמה שהמסלול מרוצים, כמה שטרקאדמי מדבר אליי. אהבה ללא גבולות. אני שוב פעם מצטער על הצרידות. אני עובד קשה בזמן האחרון, מיתרי הכל עובדים הרבה שעות. כן, סגי, זה היה ברור. תקשיב, הם חלק מהחיוכים ומהאושר. כל מי שעושה לי טוב, כל מה שעושה לי טוב, לא כמו הכאב הזה שיש לי עכשיו, שתהיה לי בריא שימון. וואו, כן, כן, אני יודע ששומעים אותי מעולה. אני גם מרגיש את הכאב מעולה. מחר אתם תראו. מחר אתם תראו את זה. איזה גודל, איזה יופי, תענוג. אתה צריך שאני אזיז את היד קצת, שאני אשב יותר? לא. עוד מעט ה-777 יעלה. נתי, תקשיב טוב. אני מטיל עליך משימה, נתי. אתה שומע, אחי? תענה לי בכן, תגיד לי שאתה שומע, יש לי משימה בשבילך. לגמרי, סגי, לגמרי. תקשיב, נתי, תקשיב, אחי. את ה-777, אתה תגיד לי איפה לרשום בגב של היד. אני תרף אסיים עם הקעקוע הזה, ואת ה-777 של אלי, אנחנו נחליט ביחד איפה עושים אותו בגב היד. בסדר?
וואלה, אם ככה מרגישות התרנגולות שמורטים להם את הנוצות, אני מרחם עליהם. יותר גרוע. יותר גרוע, אה? וואי, זה שורף. אתם לא מבינים כמה שאלי ניסה להוריד אותי מזה. הוא התבלבל, הוא היה בהלם. הוא היה בהלם. מדבר על אלי קרמל. השפיץ עולם. לירן בלייב, מעולה. וכמה לירן ניסה להוריד אותי מזה, זה בכלל... הוא היה בהלם, הוא לא האמין שאני אעשה את זה. אבל זה אני. אני טוטלי עד הסוף. טוב, עכשיו זה רק בלגן, עוד מעט יסדר את זה. לא, עכשיו אני מנקה קצת את האור. עכשיו אתה מנקה קצת את האור, אוכמי. עכשיו זה הולך לשרוף לי, נכון? לא. לא, זה מים. יו, איזה יפי, יופי. איזה יופי. אימאלה. עכשיו, כל פעם שאני אעלה פוסט לפייסבוק, אני מצלם את היד. לירן, שמעת לירן? יו, אתה לא אמית. יחי, טוב, כרגע זה מנופח וזה מציק, והתיכות תרד. לא, לא, זה שום דבר, אחרי שאתה מוריד את הניילון זה לא יודעת כבר מתחיל להסתובב. הנה, הנה, תראו איזה יופי, אבל בוא נה. יו, אימאלה, מושלם. חכה, אנחנו שמים עוד 777. בסדר, מה הקשר? אל תשים לי. מה אתה רוצה? מה? אני שם וזלין על היד, מה אתה רוצה ממני? אה, בסדר. ליאור, יקירי, ליאור, אני גם אוהב אתכם, אני חושב שעכשיו הוכחתי את זה מעל ומעבר. כן, איפה השבע שבע? שבע שבע שבע, נתי, איפה לשים את השבע שבע שבע? חבר'ה. וואלה, יש אותו פה. לא, אני צריך אותו על גב היד בולט. תגיד לי איפה. אני צריך שבע שבע שבע, נתי, אתה פה איתנו, נתי? מה זה בולט, מה? שיראו את זה. יו, איזה יפה זה הטריקדמי, יו. אתה יכול לשלב אותו ככה עם הדבר הזה. תעשה את זה, איפה תעשה את זה? שבע שבע בדיוק, אבל שיהיה יפה, לא, זה יהיה קטן מדי. זה יהיה קטן אחי, זה יהיה קטן. מה קטן? סבבה, סבבה, בסדר, נו. אני צריך את זה גדול כמו הטריקדמי. זה המקום של השבע שבע שבע. מה קרה, נתי, למה עכשיו אתה אומר לי את זה? אני מתקשר לאלי, תתקשר, תתקשר לאלי. תראה איזה יופי השבע שבע שבע יצא! יום! נמלא! ליאור, תקשיב ליאור, אני אמרתי את זה ללירן, ואני אומר את זה פה לפני כולם. התקופה הזאת שאני עובר איתכם, כל השנתיים האחרונות, בשבילי זה גן עדן. זה גן עדן. ואני לא יכול שלא... לוותר על הזיכרון המתוק, שבעוד 15, 20, 30 שנה, שהנכדים שלי יבואו, יישבו לי על הברכיים ויגידו לי, סבא, מה זה הנינג'ה? מה זה הקוואסאקי? מה רשום לך על היד? אני יכול רק, איך אומרים, רק לחייך ולצחוק ולחשוב על תקופה... אין שילוב יותר יפה מזה. ועל תקופה הכי מדהימה שיכולה להיות. תראה לו. הנה, חבר'ה, 777, נטרי קדמי, יאללה, הולך. אבל השבע שבע שבע אולי, תעשה אותו כאילו, זה נראה, זה לא נראה, זה נראה שבע שבע שבע. חבר'ה, זה נראה שבע שבע שבע, תסתכלו טוב טוב, תגידו לי אם זה נראה שבע. שבע שבע שבע. חשוב לי שיראו שזה שבע שבע שבע. לא יהיה אחד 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 או משהו. איזה אחד אחד זה? עזוב, עם הקעקוע זה נראה יותר טוב. חברים, זה 777, מה אתם מבינים מפה? אתם דעה ניטרלית. חכה. אני רוצה לסיים קודם כל את הקעקוע עצמו. איזה קעקוע? את הטריקדמי? כן. מה, עוד לא סיימת? למלא אותו, מה, אתה לא רוצה למלא אותו? אה, לא! למלות אותו? אתה רוצה רק את הקווים? רגע, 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 וואי, שאלה חשובה עכשיו. חבר'ה, תקשיבו, תקשיבו לי טוב. או שהיית משאיר את זה ריק, וזה הייתי ממלא. תקשיבו לי טוב עכשיו. תקשיבו לי טוב. אל תשאל, תעשה מה שאתה אמור לעשות. הטריקדמי, להשאיר אותו ככה, ככה, או למלות אותו. למלות.
למלות או להשאיר פתוח, כאילו בלי בפנים. תגידו לי מה אתם רוצים לעשות. בואו דברו איתי, נו. מה נראה לכם? אני מאוד ניטרלי, אז לא. את השבע שבע אני יכול לעשות? את השבע שבע שבע תעשה. חבר'ה, שבע שבע שבע, הנה, אתה אומרים, אתה רואה, הטרק אדים אומרים להשאיר ככה. מה שהם, מה שאתה תחליט. אני לא יודע, אני אוהב הכל, אני אוהב הכל. חבר'ה, עכשיו עושים את השבע שבע שבע, וואי, זה כואב, זה על העצם, שתהיה לי בריא. אלה השתגיע לנו הילד, להשאיר ככה, להשאיר ככה. כי אם אתה תמלא, זה יאבד מהאותיות, לא? חבר'ה, עכשיו פוסטים של טרק אדמי, אני מצלם את היד. אני לא צריך לעשות את העתק הדבק. השבע לא נראה שבע. מה, אתה מסתלבט? בוא נראה לך עכשיו בזה, בפינטרסט. מה? מה לא נראה שבע? אתה יודע מה? אני יודע מה אני אעשה כדי שזה יראה שבע. תכף אני אראה להם איך זה נראה שבע. הנה זה שבע, כן, עם הצ'פצ'יק הקטן הזה. אח שלך יודע מה אתה עבודה, אח שלי. עם הצ'ופצ'יק הקטן. בדיוק! היי וואלק! עם הפינה הקטנה הזאת. זה חבר'ה רק באהבה, לאלי וללירן ולכל החבר'ה של האקדמיה. את הטרק למלא. תמלא את הטרקאדמי, תמלא את זה. כן, הנה, אפילו נתי אומר שהשבע שבע שבע מושלם. טוב, אז תעשה את הצ'ופצ'יק הקטן הזה כמו שאתה עושה, תפעיל את קסמך ותעשה את היצירת מופת. אני לא משוגע, אני משוגע עליך ועל האקדמיה, ועל כל השנתיים מדהימות שאני עובר איתכם, ואני עוד יעבור איתכם בעזרת השם. שמעון, תתרכז, אתה אל תסתכל עליי, תתרכז. אני לא מסתכל עליך, מה אתה רוצה? תתרכז בשבע, שבע, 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 זה לא, זה לא מספר, זה, זה מותג, זה מותג על חלל. הנה, שבע, שבע, שבע. ואללה, איזה כאב אני מרגיש פה, אתם לא מבינים, אבל... כן, בדיוק, כן. הצ'ופצ'יק הקטן הזה חשוב מאוד, זה שבע, שבע, שבע. שבע, שבע, שבע זה... זה... אחד הרייסרים הגדולים בארץ, והנה בדיוק השבע שבע שבע שאני רוצה. את הטרק קדמי למלות, ליאור, בואו תגידו לי, דברו אליי. תשאל רוב קובע, אל תשאל אחד שם. אז בואו תגידו לי, למלות את הטרק קדמי, לא למלות את המילה, למלות את כל הטרק קדמי. אתה תחליט ככה ואחד יחליט אחרת. או להשאיר את זה רק ככה. אתה יכול כתוב. להשאיר את זה ועוד פעם, זה אופציה. מתי שתרצה למלא, אתה יכול למלא, זה אופציה. אתה מבין מה אני אומר? זה תמיד נשאר פתוח. לא את הכל, רק את המילה טרק. רק את המילה טרק, תמלא. יאללה, ליאור, ליאור זה אחד המדריכים הטובים במסלול, היה לפחות, אני מקווה שתחזור לרכב ולהדריך, ליאור. ואם ליאור מבקש רק את הטרק למלות, את האקדמי, הוא כאילו רוצה את הלוגו, כאילו, אתה יודע, הרי הלוגו שלהם, אתה שמת לב. כן. אז זהו, אז הוא רוצה שתעשה את זה כאילו על היד. אתה מבין, את הטרק למלות ואת האקדמי להשאיר פתוח. אלי קרמל, כפרה עליך, אלי, כל כך אוהב אותך, כל כך מחובר אליך, כל כך אוהב, מעריך אותך. עכשיו אני פטור מכפפה. ההפך, עכשיו אני חייב לעבוד בחודשיים הקרובים עם כפפות, וזה בשביל שלא באמת השמש תבשל לי את הקעקוע. אין בעיה אחי, רק את המילה טרק, סבבה ליאור, מקובל עליי מאוד, זה מה שאתה בעצם... אתה כאילו רוצה את זה כאילו על הלוגו לעשות את זה ככה, סבבה. סגור אחי, סגור. זה גם, זה רעיון טוב, דרך כלל, אני לא חשבתי על זה ליאור, זה רעיון הכי... זה רעיון באמת הכי טוב לפי דעתי.
777, אימא לך, 777 יצא, יואו. יואו, אלי, כפר עליך, אלי. אנחנו, אלי, אתה לא תחליף מספר מסלול. דיר בלק אתה תעשה את זה, אלי, אתה תהיה בבעיה רצינית איתי. למה אם אתה תעשה עכשיו 888, אני אהיה בבעיה. תמיד אפשר למלא את השבע לשמונה. לא, לא, לא. הנה, השבע מדהים. השבע מדהים. תגיד לי, אופיר, אופיר יונה רואה את הלייב? אופיר מפספס את זה, אני לא מאמין. נתי, אוהב אותך, נתי. נתי לא ידע מזה, נתי לא ידע מזה. יואו, השבע, שבע, שבע, יצא מושלם. זה לא, מה זה זה? אני אתחיל לצעוק. איי, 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 מה זה? זה מרגיע. איי, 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 איי. יואו, תראו את השבע. שבע, שבע, שבע. יואו, היא מלא. אתה ממלא קצת, אתה ממלא לי את הקוביות. את הקוביות. את כל הקוביות, ליאור הוא ממלא לי עכשיו. את הקוביות להשאיר ככה או למלות אותם. תחליטו. לא, את הקוביות אתה ממלא. מה המשמעות? טל, המשמעות של טרק אקדמי, האקדמיה לרכיבת מסלול מרוצים כאן בישראל. יש להם צוות מדריכים מדהים, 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 שאני אישית רוכב איתם כבר שנתיים, ואם אתה רוצה לשמוע עוד פרטים על האקדמיה, על הטרק אקדמי, שבעצם רוכבים, מאמנים רוכבים, למרוצים פה בארץ, ועושים ימי רכיבה לכל הציבור. לא צריך להיות רייסר בשביל זה. מספיק שיש לך אופנוע ואתה יכול לבוא למסלול, לשלם סכום זעום, באמת, סכום קטן, ונרכב 4-5 שעות בכיף עם, עם טובי הרוכבים בארץ. המסלול זה מסלול מרוצים מקצועי לחלוטין, שנמצא בפצאל, בבקעה, ששם כל הפעילות של האקדמיה, טרק אקדמי, האקדמיה לרכיבת מסלול מרוצים, שם היא מתנהלת. נריה, מה העניינים נריה? ראית? נריה. ליאו, אם אתה מאשר עם, עם אש הזה בסדר, אז הוא ממלא את כל הקוביות. אני לא יכול להתחרט פה, כן? אני לא יכולתי למלא אותה. לא, לא, זה בסדר, זה יפה, זה יפה. בוא נעשם השם. למלא קוביות ולמלא טרק. וזהו, זה מושלם. מצוין, ליאור. בסדר גמור. זה בדיוק... תשמע, הקטע של הטרק, למלא אותו, זה לא חשבתי. זה רעיון טוב, כי זה בדיוק הלוגו שיוצא על הפייסבוק. כאילו, שיותר מודגש. זה נכון, אתה צודק. השאלה אם זה לא מאבד מהמילה עצמה, אתה מבין? כי למלא תמיד אפשר, אבל להשאיר את זה פתוח, אני לא יודע, אני כבר לא יודע, אבל סבבה, ליאור, אני זורם. העיקר שאתם תהיו תקועים לי חזק, חזק, חזק בתוך האור. איזה יפה, הטרק אקדמי הזה, מדהים, יא אללה. אכל לי היד. הוא משתי הידיים. וואלה, שהנוט 20 אולטרה שלי לא ייפול. אם הוא נופל... יש בו 12 צופים, נחמד. טוב, הוא ממלא לי את הדגלים, הוא עושה לי פה איזה... להקעקוע. יא תותח, יא אלי, 777. תראה, תראה, אלי, תראה, במילה אחת עם טרק אקדמי, אחי. כמה אני אוהב אותך, אלי, כפרות עליך, אלי. למה בהלם, אחי? למה בהלם? תזרום, אחי, חיים פעם אחת. חיים פעם אחת. תגיד, שמעון, שאלה לי עליך. מה? איזה בן אדם צריך להיות קרימינל בשביל לעשות דבר כזה? זה
צריך להיות מחור. מחור, נכון? כן. בדיוק. הנה, אפילו שימון אמר את המילה הנכון. זה המילה. מחור. אתה מחור אתה עושה. מחור. אתה לא מחור אתה לא עושה. מחור. אבל זה לא... שמה עושה הוא לא מחור. זה לא רק התמכרות. זה לא רק התמכרות. זה התמכרות. זה הרבה הוויה של חברים. זה התמכרות לא לקעקוע עצמו. זה התמכרות ל... לשייכות למקום. לשייכות למקום. בדיוק. וסוג של לחתום אותו לנצח. בדיוק. בדיוק. אין, לא יכולתי להסביר את זה יותר טוב. כאילו אתה סוג של שם כמו חותמת לנצח, כאילו חותמת זיכרון, אתה מבין? בדיוק, זהו. אם עכשיו יבוא יום ולא תהיה איתם, בדיוק. אז תמיד זה יישאר לך. אופה, זה בדיוק מה שאני אומר. זה דרך חיים. תמיד שתסתכל יעלה לך זיכרון, תמיד שזה... בדיוק. קעקוע זה זיכרון. בשביל זה אני הסברתי חצי שעה לאלי וחצי שעה... אנשים לא מבינים מה זה קעקועים. חצי שעה... אנשים חושבים קעקוע זה מלוכלך. חצי שעה לאלי וחצי שעה ללירן. עכשיו אתה ממלא רק... אתה ממלא... תשמע, אתה מדבר איתי, אני שוכח מהכאב. תמשיך לדבר. חבר'ה, תקשיב עוד פעם אני אומר. כל מה שטרקדמי ו-777, אלי, נשמה שלי, כל מה שהם נתנו לי בתקופה האחרונה, זה הוויה, זה חברים, זה כיף. זה דבר שאני לא יכול אפילו... שוי, איזה מדהים זה יצא. זה דבר שאני אפילו לא יכול להסביר. זה מעבר לנינג'ה, זה מעבר לרכיבות במסלול. זה דרך חיים, זה פשוט דרך חיים. זה בדיוק מה שדביר אומר עכשיו. בדיוק אחד לאחד. הרגשת שייכות למשהו, ששם כל כך מכבדים אותך, וכל כך מעריכים אותך, ואוהבים אותך. אני לא יכול לתת לזה להיעלם. הרי ביום יומיים אני יכול למכור את האופנוע, ואני נשאר בלי כלום. ההרגשה הזאת היא שאתה כן נמצא עם מישהו, עם חברים, עם הוויה מטורפת, הוויה כיפית. זה פשוט החיים שלי, ממתי שאני פותח את העיניים, אם אני רואה למשל את התמונות שאני מעלה לפייסבוק, או אם אפילו אני ניגש למחשב, אז אלי ואני בתמונה משותפת שהעליתי היום לפייסבוק. זה השומר מסך שלי, זה השומר מסך שלי במחשב. אני רק צריך להזיז את העכבר וזה מופיע לי מול העיניים. החשיבות הזאת של אלי, שבאמת נתן לי בחצי שנה האחרונה, בארבעה חודשים האחרונים, לחץ, ללכת, להתחרות, לשנות, איך אומרים, לשנות לבל. אפילו אם לא הייתי מוציא מקום ראשון, אם הייתי אפילו מגיע למקום אחרון, עצם המחשבה עליי, עצם העידוד, הכוונה ללמד, להדריך, לכוון, בלי לקבל ממני כלום, כלום. הוא לא ביקש כסף, הוא לא ביקש משהו, הוא עשה את זה מתוך אהבה, מתוך כבוד, מתוך אכפתיות, מתוך לנסות לכוון אותי ועוד רוכבים, על מנת לנסות באמת להגיע למצב הכי אידיאלי ברכיבה הנכונה. ופה גם נכנסים טרקאדמי שהם מפעילים את המסלול באמת בצורה יוצאת דופן. יש כמה מפעילים בימי מסלול, ואני מדבר כרגע על טרקאדמי, שטרקאדמי באמת... איזה חמוד לירן. איזה חמודים אתם. אני כל כך אוהב אתכם, אנשים, אני כל כך מחובר אליכם. לירן וליאור ואלי, 777, אני כל כך אוהב... זהו, סיימנו? לא, את הטרק אתה צריך למלות. יש פה בעיה עם משפטן, אם אתה יודע, אני אומר לו כן בלייב, אני מתחייב, אחי. אני צריך למלא את הטרק. אח שלי, אני ממלא לך הכל, אל תדאג, אתה לא תצא מפה. אז זה מדהים, זה יצא, תקשיבו, אני בשוק. אוי לו, זה הולך להיות כואב. שתהיה לי בריא. אוי, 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 אוי. בקיצור, כל היחס שלכם, חברים, זה דבר שאי אפשר לשכוח. זאת אומרת, אני מרגיש שאם אני לא אקעקע את זה ואתעד את זה, עזבו תמונות או קטעי וידאו. תמונות בקטעי וידאו זה לא. זה נחמד, אבל זה לא. ולבוא, ולא לעשות עם זה משהו באמת, שייתן לי את הזיכרון המתוק הזה, אפילו שבעוד 10 שנים, 15 שנה, אני ארגיש שפספסתי פה משהו. ואני לא יכול לפספס את זה.
ואני רושם עליהם המון דברים טובים בפייסבוק, ואני ממליץ, וכל הזמן ממליץ, ואני אמשיך להמליץ. אבל זה עדיין לא מספק אותי. ו... אנשים שמכירים אותי ויודעים מי אני, יודעים שאני הכי טוטלי בעולם. אם זה לטוב, אוי ואבוי לכם, אם זה לרע. טוטלי הכי בעולם. אני לא בוחל בשום דרך להסביע את, את הרצון שלי לעשות, לתעד, לשמור. והקעקוע הזה אני חושב עליו משך חודש האחרון. חודש האחרון אני באמת חושב עליו. ואני לא... אני לא יכול לוותר על זה. זה פשוט זה. אני נראה לי שזה הקעקוע האחרון, שמעון. אבל כולם אומרים את זה. כן, שמעתי. כן, שמעת. קעקוע האחרון להיום. קעקוע האחרון להיום. יו, זה יצא מדהים, שמעון. שפו. חבר'ה, המקום עד מנופח, הנפיחות קיימת, כמה ימים, יומיים, שלושה, אתם פתאום תראו באמת את הלוגו שאני מפרסם כל הזמן בפייס, אתם תראו את זה, איזה כיף זה, איזה כיף זה, הלכת לישון איתכם, איתכם ועם אלי ועם ה-777, אני נכנס פעם ראשונה למיטה היום, איזה אורגיה תהיה שם, איזה אורגיה, איזה כיף. אוהב אתכם, אוהב את כולכם. אני חושב שעכשיו אתם באמת יודעים כמה אהבה יש לי לכם. לכל אחד ואחד מכם. 777, מטרקדמי. אתם אצלי עד המוות. נצח נצחים. כשאני אגיע לגיל זקנה ובעזרת השם נלך לעולם שכולו טוב בסיבה טובה, לפני זה אני ארשום צבא. דיר בלק להוריד לי את הקעקועים האלה, כי אני רוצה אתכם, אני רוצה אתכם איתי בגן עדן. טרקדמי ו-777, שגם שם לא ינקו לי את הקעקועים בבית העלמין. דיר בלק יעשו את זה, אני אכעס. נשאל אותך. לא יבוא אליהם. אני אבוא אליהם עם קרניים על הראש. תכלס, אבל היום לא מורידים. לא מורידים? איזה כיף זה לגרור אתכם איתי לגן עדן. שם בגן עדן, אתם יודעים איזה מסלול יש? מסלול שלא נגמר. אתם רק... מסלול המוות. רק נרכב ונרכב ונרכב. מסלול המוות. למה בגן עדן, אחי? יחלקו שם אופנועים בחינם. חליפות חינם. חליפות חינם. כן. חליפות הכי יקרות, מגפיים הכי יקרים, ציוד. אופנועים נקבל בחינם. מה, שמעון? שמעון זה ידוע, אחי. פה בהרצליה אין אחד שלא מכיר את שמעון. אתה עושה רק את הטרק, בסדר? כן. עד את הקיי וזהו. ואלק, בזכותכם אני יודע קצת אנגלית. עכשיו אני לא צריך לחפש איך חושמים טרק אדמי. אני פשוט מסתכל על היד. אני לא יודע לכתוב טרק אדמי באנגלית. בפייסבוק, אז אני עושה עתק הדבק. עכשיו אני יכול פשוט להסתכל על היד. איזה כיף זה. יואו, איזה מושלם זה יצא, אני לא מאמין. חבר'ה, אני נרדמה לי היד. מה זה, מה אני רשם? רגע, לפני זה, אחי, לא צריך קעקוע. ידעתי לפני זה. אחי, אתה יודע, אם יש משהו יותר קיצוני מקעקוע, אני רוצה לדעת מה זה, כי אני אעשה את זה. אלי, קיבלת? לירן, ליאור, כל חברי האקדמיה, כל מי שצופה. אם יש משהו, תקשיבו, כי כשאני אוהב משהו או מישהו, אין לי גבולות. יו, איזה מושלם, איזה מושלם זה יצא, אימאלה, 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 אימאלה.
ליאור, יואו, איזה גדול אתה. התגובות של ליאור. נעשה. זמן הגפה 35 שניות בסגור של פצאל. בגן עדן. שם אני מאמין שאני אשבור את השיא שלי. אני בטוח שובר את השיא שלי. אלעד דיסוביץ', אוהב אותך אחי, אוהב אותך. אתה חלק, אתה חלק מזה. אתה המדריך בפועל, חבר'ה, כל מי שצופה בלייב, אני לא סתם רושם טרקאדמי ו-777, כי הם שתיהם נותנים לי אושר וכיף וחיוכים והוויה ולהבין מה זה אופנוע ומה זה דו גלגלי בכלל. ואני גם אוהב אותך, אני גם אוהב אותך. יש שם אחלה של מזג האוויר בגן עדן? כן, לא חם מדי, לא קר מדי. אפשר לשחק שם עם המזג האוויר בכיף. יו, זה יצא מדהים. לא, תקשיבו, זה יצא פסיכי לגמרי. יו, היא מלא, תראו איזה יופי. השבע, שבע, שבע, אז איזה יופי, השבע, שבע, שבע. אלי, כפרה עליך, אלי, אוהב אותך. לא, אלי, שטויות, אחי, שטויות. אני אומר, תקן תיקונים אחרונים, אנחנו תכף מסיימים. אלי, אל תיקח את זה קשה, אלי. אני כל כך אוהב אתכם, אני כל כך מחובר אליכם. טרקאדמי, 777, אלי, אליך, אישית, במיוחד, אתה בכלל בן אדם. נתי יכול להצדיק כל מילה ומילה שאני אומר עליך. מילה מגיעים, הוא בעלם. שמעון, 777, זה המספר המסלול של אלי. אלי, הוא רייסר, לא פרייר, מוכר, ידוע, אבל זה שהוא רייסר, הוא אישיות, הוא בן אדם. הוא בן אדם, אין בן אדם כמוהו, אין, אין. אלי, אלי זה אח, אלי זה אח על מלא. שמעון, תקשיב לי כשאני מדבר אליך, שמעון. אני מקשיב, אבל אני גם עובד תוך כדי. אתה רוצה קעקוע? לא, אני רוצה קעקוע יפה. שלא יצא לי טרק משהו אחר בסוף. ניר, ניר, תראה מי פה, זה שצעק לך גז, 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 גז. ירד, יא תותחית. ירד, ירד, זו רוכבת, על זה 900. כן, רוכבת קרימינלית, אחי, קרימינלית. תקשיב, אני מדבר אליך ואתה לא מקשיב לי, תסתכל עליי. אין על שמעון, אין על שמעון. יו, איזה מדהים, זה יצא, אימאלה. ירד, בקיצור, זו אחותי הגדולה. אני והיא זה כמו אח ואחות. היא חולה עליי, אני חולה עליה. כן? וזהו מעבר לזה. אבל היא אוהבת יותר את זד. אתה מכיר את זד? זד זה אופנוע של קרימינלים. אופנוע משוגע. אופנוע מטומטם לגמרי. יואו, איזה יופי. טרק, קדם. רגע, למה אתה מזיד איתה? עכשיו מה זה, ישרוף לי, איי, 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 מה זה, מה זה? זה מים? למה זה עם קצף? כי זה סבון... סבון שורף! חכה, שכחתי לצעוק! אה! סבון של מקעקעים, מה יש לך? זה מטשטש את זה, מעביר את זה. שבע, שבע, שבע. תראו איזה שבע, שבע, שבע יצא, יו! מלא! איזה יופי, איזה יופי! שמעון, אני אוהב אותך, שמעון! חבר'ה, איך זה יצא? יואו, יצא מושלם. מה אתה עושה? תסביר, תסביר, טרקאדמי, תסביר להם. טרקאדמי. האור שלך לבן. האור שלי לבן? לא. זה לבן? זה לבן, הוא כל היום בשמש. הנה, הוא מצלם גם. רגע, יש זכויות יוצרים, מה אתה עושה? אתה מפר זכויות יוצרים עכשיו, שמעון. אני לא מפיץ, אל תדאג.
דווקא את זה אתה יכול להפיץ. אה, בוא נה, אולי אני ארשום את הטלפון שלהם גם. גם טלפון אתה רוצה לרשום? הוא נבעל. יפה, אבל השילוב של השבע שבע. השבע שבע שבע, זה אלי כפר עליך, אלי אוהב אותך, אלי. שני כוכבי על אצלי ביד. יצא חשמל, הנה ליאור, היה מדריך לשעבר שצעק לניר, גז, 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 בבלוטו. אתה לא יודע, כי אתה לא ראית. זהו, נגמר? וואי, כמעט סגרתי את הלייב עכשיו, אתה מבין מה קרה פה? אוי ואבוי. זהו, חבר'ה, אני יכול להגיד לכם, הוא מחפש לי לסגור את זה. יצא, מדהים, אבל חכו, הנפיחות כרגע עוד מדברת פה. אך אני פותר לך... אדסטארט, למימון טיפות, ואולי גם איזה טיפול קטן של איש מקצוע, הרגת אותנו. מה אתה עושה לי? מה אני... מה אני אוף שיצא מהמקפיא? אתה שם לי ניילון? לא, אל תשים לי ניילון. למה 777 לא עטוף? אז מה, איך אני אעשה לך? תעטוף לי את כל היד. לא, אבל שים לי תחבושת. לא, אני לא יכול ניילון לצמא, אני מרגיש כמו קוקוריקו. אין לי בעיה, אבל... הבעיה שזה במיקום, מיקום קצת קשה. למה מיקום? לא, שים עוד תחבושת, נו, שים עוד. מה זה, למה ככה? שים כפפה. אני לא אמור לשים תחבושת בשביל זה, זה רק בשביל לאטום לך את זה לכמה, לשעה. נו, אז שים תחבושת, שים תחבושת. הלך המכנס, מכנס של ורסאצ'ה, נו. לא, ירד, ירד עם משלנו, ירד כפר עליה, אוהב אותה. אבל בוא, אבל למה ככה? השמש עכשיו תיכנס, תעשי לי קביעות. השמש לא תיכנס לך, תרים את היד. אבל אתה עכשיו, עכשיו אשתי תוריד לי את הדבר הזה, יסרוב לי שערות, יהיה לי עוד פעם שיער. מה לעשות? חכה בעזינות עם זה, למה אני לא רוצה, עכשיו יהיה לי בלגן. זהו, חבר'ה, פה מסתיים הלייב, אוהב אתכם, אוהב אתכם מכל הלב, עכשיו אתם בטח יודעים כמה אני אוהב אתכם. ו... עכשיו הם ירדו לי על השני. אוי אוי אוי, ירד, ירד, אין עלייך, ירד. זהו חברים. למה? אבל פה תסתכל, פה זה חשוף השבע. למה השבע חשוף? לא, מה אתה מספיק לי את זה? הצבע יצא לי. לא יצא לך, הצבע יצא, הוא ביטר לי על שבע, שבע, שבע האחרון. למה השבע האחרון לא? לא אחי, זה חייב להיות כבוד. שבע, שבע, שבע זה מותג, זה... זה מה אתה עושה? זה יצא עכשיו. אתה יודע, זה יזדהם לי עכשיו. יש לך כפפה בשבילי? כפפה, כפפה. שים לי כפפה, אני רוצה כפפה לעטוף את השבע, שבע, שבע הזה, למה הוא יהיה חשוף לי ויהיה לי בלגן, אני פה עם האופנוע. בדיוק. יהיה מושלם. חכה, עכשיו אני מרגיש כמו... איי, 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 איי. זהו. עכשיו שיהיה סטרילי. ככה. הלכה לי היד, הלכה לי היד. זהו, חברים. כאן אנחנו עכשיו... אוח, זה שורף. למה זה שורף לי? זהו. חברים, אוהב אתכם. אחי בעולם. תודה שהייתם. אוהב אתכם. מכל הלב. תודה שצפיתם. ואני עכשיו הולך הביתה. עוד שעה אתה אומר להוריד את זה? כן. עוד שעה להוריד את זה, ולנקות את זה עם סבון, מים ומשחה. כן. כמה פעמים? שלוש פעמים ביום? מה, משחה? כן. משהו כזה, שלוש, ארבע פעמים. שלוש, ארבע פעמים ביום. זהו חברים. מחר בית גוברין, צומת נחשון. שמונה בבוקר, צומת נחשון, שמונה בבוקר, אני אחכה לכם שמה, אשמח שתבואו, בסדר? ביי, ביי חברים, אוהב אתכם.